חנוכה שמח לכל עם ישראל, רק שמחות, ישועות ונחמות לכולם. שיר למעלות, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעימה השם, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך רוחה מעתה ועד עולם. חזק וברוך.